עלינו לשידור. האדוארדה. תסתכלו לה בעיניים איך היא תופסת, איך היא מזנקת. ועכשיו? עכשיו אנחנו הולכים לחיית הפרא הזאת מקרוב. ועשתה לה כואב. הניטור. איך היא מתקרבת ומסתכלת על הגומי. עקרון. ויושבת. אכן. אפסל. תסתכלו איך היא מתכוננת. איך היא מתכוננת. איך היא מורידה את הגוף. זרו יצמי עליכם דברה. איזה ניטור. עכשיו שתחזיק. אדוארדה, תחזיקי את הגומי. תחזיקי את הגומי. מקשיבה לך. תחזיקי את הגומי. לא להצליף עכשיו מותק. קחי, גומי. עוד מעט היא תצליף בה כמה שבא לה. כן, נכון. איזה צליפה, ראיתם את הקהל? בואו נעשה את זה בשידור, חוזר. אדוארדה, תקחי את הגומי. שידור חוזר זה לאט, תעשי את זה קצת יותר לאט. איזה צליפה. אדוארדה. בוא נראה את הניטור שלה. תסתכלו בעיניים. בוא נראה את אדוארדה ואת הניטור שלה. תסתכלו אותה איך היא מתכוננת ולוקחת. עוד מעט נעשה סרטים על חלזונות ים. אדוארדה, בוא ניתן לאדוארדה את הפרס. סיימנו ימנו. להיום.